יאללה, אני פותחת. הסיפור הגדול שמתחיל בתנ"ך ומאז עד היום הוא הולך ונמשך, עם העם שיצא לגלות וחזר 2000 שנה יותר מאוחר, לבית שבין הים לנהר. הסיפור הגדול עם שואה ותקומה, חלוצים רעבים גואלים אדמה, דונם פה דונם שם, הפרחת השממה, הפרחת האשמה, כי הייתה מלחמה, ואויבים אין מספר, מדינה שהוקמה, וזה העיקר, בין הים לנהר. בין הים לנהר המרחק לא גדול, בין הים לנהר קו ירוק, קו סגול, קו אדום בבקעה, תפר תכלת בהר, וחומה של בטון בגוון אפרפר. והנוף ההרוס נאנח מיוסר, הסכסוך לא נגמר, הסכסוך לא נפתר, מי לוקח הכל ולמי לא נשאר, של מי העתיד ושל מי העבר, איפה אסור ולמי זה מותר, בין הים לנהר. הסיפור הגדול סיפור נהדר, לדור ועוד דור את עצמו הוא מכר, עד שחל בו שיבוש את עצמו הוא סתר, ומאז בפירוש הסתבך עד צוואר, הנרדף נעשה לרודף האכזר, בין הים לנהר יד החוק כבר תקצר, ההמון שזרה וההון שקצר, אלימות ושחיתות וכפל מוסר, שררה וכבוד במיקח וממכר, ויד איש באחיו, באישה ובזר, הכל כבר פרוץ והכל מגודר והכל מבוצר, בין הים לנהר. הלך לאיבוד הסיפור הגדול, הסיפור הגדול שיודע הכל, מימין ומשמאל, הפוך וישר, שיבין את אתמול ויגיד מה מחר, בין הים לנהר. ואומרים עוד מוקדם, ואומרים מאוחר, ואומרים שאפשר, ואומרים שנגזר, מחכים שיבוא כבר נשיא או קיסר, משיח, נביא, מצביא או חייזר, שיודע לפתור את הבלתי נפתר, להביא שוב תקווה, להראות שאפשר לחיות בשלום בין הים לנהר, בין הים לנהר. שני בניו של האב, שני בני אברהם, שני עמים אוחזים זה את זה בגרונם, וכובש ונכבש נכבשים עד עפר, אדמה שספוגה בדם הניגר, בין הים לנהר. הלך לאיבוד הסיפור הגדול, הסיפור הגדול שיודע הכל, מימין ומשמאל, הפוך וישר, שיבין את אתמול ויגיד מה מחר, בין הים לנהר, בין הים לנהר. אלמה זוהר. אז זה היה הסיפור הגדול. רוטבליט כמובן. והסיפור של רוטבליט מתחיל בחיפה, בן להורים שעלו מפולין. המסלול שלו כלל את גרעין שדמה, נכון? כן. של השומר הצעיר, ואז הגיע תור האוניברסיטה העברית בירושלים. ב-1967 המלחמה קראה לו לשירות מילואים, והוא שירת כקצין צעיר בחטיבת ירושלים. בקרב על אבו תור איבד את רגלו ואיבד גם 11 מחבריו. בהמשך התברר כי מדובר באש כוחותינו. מהמלחמה הוא חזר אדם אחר. הוא כותב, ב4 לפנות בוקר, באופן די מדהים, היה עליי לפתע דבר האלוהים. אמר לי, בן אדם, תקשיב לי טוב, אתה קונה גיטרה ויוצא לרחוב. הימור שלי מיום שעמד על דעתו, הוא ידע שהוא יהיה אדם כותב. שירו המולחן הראשון היה זמר שכזה. לקראת הערב שלנו צלצלתי אליו לשמוע שוב את הסיפור שמאחוריו, וכך הוא אומר. ב-1967 הייתי בשיקום בתל השומר כדי להתקין פרוטזה. קיבלתי טלפון לדוכן הקבלה במחלקה, זו הייתה נורית הירש, שלא הכרתי אותה עד אז, והיא סיפרה לי שהיא הלחינה את השיר והשמיעה לי אותו בפסנתר. היא שרה ואני בטלפון מקפץ על הקביים לפי הקצב. זמר שכזה היה הראשון ואחרון השירים התמימים שלו. אחר כך הגיעו שיר לשלום, בלדה לעוזב קיבוץ, לוח וגיר, תכף נשמע חלק, באמת מאות שירים. רוטבליט הוא אחד הקולות המקוריים בארץ, רגיש מאוד לחוסר צדק, נאמן לעצמו ומשתנה לאורך השנים. פעם אדם ברוך כתב עליו שרוטבליט מזג את מי התהום שלנו, התרבות, ואת מי הביוב שלנו, הרחוב, למימייה ישראלית אחת אותנטית.
הוא כתב בהארץ, בדבר, בחדשות, במעריב ובעוד עיתונים. כיהן כיו"ר אקו"ם וזכה בפרסים כמו פרס על מפעל חיים. כתב לשמולי קראוס, טוב עכשיו יש ממש רשימה ארוכה, שמולי קראוס, אריק איינשטיין, פוליקר, גידי גוב, אושיק לוי, יגאל בשן, דני בסן, נינת וכמובן יהודית רביץ, שאומרת שמילים על הכישרון שלו רק יקטינו. אז הערב בסדרה שלנו שיר סיפור. הערב הזה מוקדש ליענקל'ה רוטבליט שהוא אהבה גדולה. לפעמים הוא נביא זעם, אבל תמיד תמיד אוהב וגם כואב. ואיתנו אלמה זוהר, שלום אלמה, זיו מורן, חברי המשורר רוני סומק, ברוכות וברוכים הבאים. נתחיל. צר היה כל כך, הייתי אז מוכרח לפרוס כנפיים ולעוף אל מקום שבו אולי כמו ארנבו רואים רחוק, רואים שקוף. בן אדם כעץ שתול על מים, בן אדם כעץ שתול, שורש מבקש. בן אדם כסנה מול השמיים, בו בוערת אש. אז דרכי עבדה, חיי היו חידה, צמא כמו הלך במדבר. אל מילת אמת שכוח בא לתת, לשאת פנים אל המחר. בן אדם כעץ שתול על מים, שורש מבקש. בן אדם כסנה מול השמיים, בו בוערת אש. יצאתי לבקש, ימים סרתי כסופה. שבתי אל ביתי למצוא שאת איתי, עד בוא הדרך אל סופה. בן אדם כעץ שתול על מים, בן אדם כעץ שתול, שורש מבקש. בן אדם כסנה מול השמיים, בו בוערת אש. אש, יש לך קשר מיוחד לשיר הזה. מה זה? יש לך קשר מיוחד לשיר הזה. זה השיר הזה, יענקל'ה, הוא נכנס לחיי בתור אב חורג, כשהייתי בערך בת 4.5, אחרי הגירושים של הוריי. ויש מין תהליך חיזור כזה, בין הורים חורגים לילדים חורגים. זאת אומרת, קודם אתה מחזר אחרי האמא, ואם זה מצליח, אז אתה צריך לחזר אחרי הילדים, כדי שהמשפחה החדשה הזאת תקרה. אז יש כל מיני גישושים, איך מחזרים אחרי הילדים של אישה שאתה אוהב. והשיר הזה היה שיר החיזור שלנו. אני נורא אהבתי את השיר הזה, ויענקל'ה היה שר לי אותו. לעתים מאוד נדירות הוא שר ומנגן בגיטרה. זה לא דבר שכיח שקורה הרבה, אבל אני זכיתי. הוא היה שר ומנגן לי את השיר הזה כדי לקנות את ליבי, לרכוש את אמוני. וזה עבד לו. באמת שיר יפה. השיר הבא, אחרי 20 שנה של כמובן הלחן שמולי קראוס, הוא מאלבום אחרי 20 שנה, כמה מפתיע. עכשיו הוא כולל 9 שירים שחיבר רוטבליט מתוך 10 בסך הכל, וכשהאלבום יצא אז הוא התבקש לספר על התקליט. אז הוא אמר בסגנון הרוטבליטי שלו,
אחד, זה לא תקליט של נוסטלגיה, זה תקליט של כאב ואובדן, אם לא אכפת לכם. זה ציטוט. כי מאז אותם ימים יפים של טרומפלדור 14 בתל אביב, ומרתף החזרות שבו ג'וזי ריחפה מסביב יפה יפה, היו הרבה ימים רעים, וגם לא מעט ימים טובים. אני אוהב את הבחור הזה קראוס, אני יודע שהוא פרא אדם, אבל גם אני לא קדוש. אחרי 20 שנה. אחרי 20 שנה את עוד מנגנת גיטרה ישנה, את עוד מתכוונת מבין המיתרים לטוב שבשירים עוד לא נכתב. אחרי 20 שנה שוב אינני ילד, תמו נעורה, שיבה זרקה במלך, רק את עודך עימי, איתך שוב אל עצמי, אני חוזר. עוד אותו הצליל, עוד אותו הטעם, שמו כמו יין, יין טוב, מתנגנת בי מנגינה בוקעת מבין אצבעותיי, לכי לך אל הרחוב. ושוב עולה השיר, ושוב עד כלות הנפש, ימי געגוע, ימי רימון וגפן, ורוח בי עוד שם, רועד אותו מיתר, 20 שנה. אחרי 20 שנה היו היה לי רע את שיר המעלות, האם אתה שומע השיר עד יום מותי, נושאת את תפילתי המנגינה. עוד אותו הצליל, עוד אותו הטעם, שמו כמו יין, יין טוב, מתנגנת בי מנגינה בוקעת מבין אצבעותיי, לכי לך אל הרחוב. אתה מקנא בי כמו שאני מקנאה בי עכשיו? לגמרי, לגמרי. רוני, כן. מה נשמע? הבסדר החדש. כמו הבסדר שאומרים, כן, החדש. כן. טוב, אני אסתפק בזה. כן. אז במסגרת הבסדר החדש, וגם לא, רוטבליט, הוא המצפן שלנו? לגמרי. ואני אדגים את זה אולי עם שחקן חיזוק יפני, עם אגדה יפנית, והאגדה מספרת על אישה שהולכת עם שני כדים. כד אחד מלא במים וכד שני מלא במים, אבל יש בו חור. וכשהיא מגיעה לסוף הדרך, ואתם יודעים באגדות הכדים מדברים, אז הכד המלא מלא והכד עם החור בעצם יש רק חצי מים, והוא אומר לה, למה את לוקחת אותי?
והיא אומרת לו, נכון, חצי מהמים נשפכו בדרך, אבל תסתכל בצד. מכיוון שנשפכו בצד שלך מים, צמחו פרחים. בעיניי זה ינקלה רוטבליט. הוא הולך עם הכד שיש בו חורים. הוא רואה את הדברים. אם אדם ברוך כתב שיש מי תהום ויש מי ביוב, אז הוא מנסה להיות האינסטלטור של מי הביוב. אבל עכשיו, ברגע שהוא רואה את הפרחים האלה והוא כותב עליהם שירים, אז הפרחים האלה הופכים להיות קוצים. אבל קוץ זה משהו יפה, אם אתה מנסה לתאר אותו כמו שהוא באמת. עכשיו, מה זה מצפון? מצפון זה אדם שכותב את החלומות שלנו. הוא כתב את שיר לשלום, שזה חלום שלנו, והוא גם איש שכותב על הכישלונות שלנו. הוא חוזר מהמלחמה והוא כותב רעב למין חזרתי מן המלחמה, צמא למהומות למי יודע מה. אז איך זה יכול להיות שבאותה עת, באותו דיו, נכתב גם שלום וגם נכתבת מלחמה? זה יכול להיות רק אדם שיודע לאיית את המילה מצפון. ושחשבתי איזה שיר אני רוצה לקרוא, ואני אומר שיר ולא פזמון במקרה של ינקלה רוטבליט, שמבטא את העניין הזה של האיש שמסתכל על המציאות לא במשקפי שמש, לא בטלסקופ, הוא מסתכל על המציאות כמו שהיא נראית, ויש לו שיר מדהים שלצערי הוא לא דיברנו עם אלמה, הוא לא בעשירייה הפותחת, וזה אלוף משנה במילואים. עכשיו אני 10 שנים גדלתי בשכונות ליד שכונות של אנשי צבא, צהלה, רמת השרון, ויש איזה רגע מסוים שפתאום אתה לא בלארק שלך, ואתה לא עם הפקידה הפלוגתית, ואתה לא עם הדרגות, ואתה מקבל להיות מנכ"ל מלט, מלכת משהו, אבל תסתכלו איך מרגיש אדם כזה, כי רוטבליט הוא הגיבור של האנטי גיבורים, ותראו איך הוא מתאר אותו. במשרדו המרווח שבמפעל, הקורסאות רכות ממש כמו השטיח, והוא נושא מבט עייף ומתוסכל, חושב כיצד לעזאזל לכאן הגיע, מועך דל סיגריה מעושנת בתוך פגז נ"מ ישן ומאפיר, ובלי משים כמעט אנוש שנית בוחנת את תמונתו עם המדים שעל הקיר. אלוף משנה במילואים, זה קצת כואב ולא נעים, אבל כאלה החיים, אלוף משנה במילואים. הוא מחייך אל הפקידה ברוב חיבה, מביט במיני הדוק שהיא לובשת, קורא לה מותק ואומר עשי טובה, אך מתפלא שהיא בכלל לא מתרגשת. קורא במחנה בכל שבוע, יודע מה הולך מתוך העיתונים, אך רק כשיצלצל לרנו יהושע יבין פתאום שהוא מחוץ לעניינים. כשנפגשים עם חברים על כוס קפה הוא מספר על התנאים והמשכורת, אבל מרגיש כיצד ליבו בפנים קופה, וכל הליך רכיל עוד מעביר צמרמורת. מפה לשם מתחיל מעט לשכוח, אך שקוראים לו מר חונק לו בגרון, התואר מיל מוסיף כל כך לפצוע, והוא נושא אותו כמו כתם או אלבון. עכשיו תראו איזה שיר זה. זה שיר שנכתב בימים שהגיבורים של הצבא הם על ניירות מסטיק, שמוחאים להם כפיים, ופתאום רוטבליט רואה בשיר הזה בעיניי הוא מטאפורה לא רק למה שקרה לאותו אלוף משנה, אלא גם לאיזושהי מצב, אני קצת מרחיק לכת, של מה שקורה להרבה אנשים שפתאום עוברים פאזה. אבל זה האומץ, זה היכולת להסתכל בעיניים ולהגיד למציאות, ככה את נראית ותתרגלי לזה. גם חלומות, אבל גם אני האינסטלטור של מי הביוב שאדם ברוך תיאר אותם כל כך יפה. ובאמת בעיתונים כשהוא כותב, אז היה לו מדור בשם אבו אל-בנאת הירושלמי, שזה, כן, אז הנה, זה אחד השירים שאתם מכירים אותו בתור אחרי ככלות הקול והתמונה. מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? ככה זה נראה, כן? והיה לו עוד שיר, אם אלוף משנה במילואים, ככה הוא מאיגרא רמא לבירה, שליש בירה, לא יודעת, אז הוא גם נותן הצצה על החיים, נדמה לי שלא עצמו,
אז זה ככה, בבוקר אני שוטף מכוניות, בצהריים כלים במסעדה, כותף עגבניות, מוכר מניות ויש לי תלמידה לציור. אז מה עושה בחור כמוני מתחת לקו העוני? זה לא ברור. והוא ממשיך, כותב ב3 עיתונים שונים, 4 שפות, 7 שמות, בלילה מנגן ב2 מועדונים וגם שמרטף של תאומות. וזה הסיפור. אז מה עושה בחור כמוני מתחת לקו העוני? זה לא ברור. 5 משרות חלקיות יש לי, ומשרה אחת מלאה, מחבר הורוסקופים בירחון אנגלי ולא מביע דעה. שאסור. אז מה עושה בחור כמוני מתחת לקו העוני? זה לא ברור. עכשיו, זה מבחינתי המשורר. הוא לא עושה הנחות למציאות, כמו שאמרת. לא, לגמרי. זאת אומרת, הוא לא עושה הנחות, הוא לא רוצה שיורידו לו שליש על התנהגות טובה. אין לו שום שורה, ואני עברתי על טקסטים שלו, אין שום שורה שאני יכול להאשים אותה בזיוף, ברצון להיות נחמד. ושמעתם את השירים שאלמה שרה, ואתם תשמעו גם שירים אחרים, כי אני הייתי בבלנס, ויש משהו מאוד מאוד מדויק בדרך שאת שרה את המילים. כי יש פתאום איזה קטע שאת עוברת כאילו מנייר חלק לנייר זכוכית. והוא המציא את נייר הזכוכית. הוא המציא את העניין הזה שלא מתפשרים, שלא מנסים נגיד לעגל את הפינות, כי אין פינות. אין פינות ואין עיגול, יש גיאומטריה של להסתכל בעיניים ולהגיד מה שאתה חושב. והאיש כתב טורים אישיים, שנים, אני מעריצה אותו, אני יודעת כמה זה מורכב, יש לי מדור אישי בכל יום שישי, אלוהים יודע, מיום ראשון עד רביעי עד ההגשה, אני לא יודעת את נפשי, ויש לו תיאור בעיתון חדשות ב-1986, הוא מפרסם ככה, פגישת פסגה, ביקור ממלכתי של אורח רם מעלה, ואז הוא אומר, יש גם ארוחת ערב חגיגית, מקושטת, ואז הוא מתאר את הארוחה, סגן נשיא מטוגן בשמן איפור, ראש ממשלה אחד אפוי ומטובל בסגנון מרוקאי, בשנת 86, ראש ממשלה, ממלא מקום ראש הממשלה יבש קצנים במשקפי שמש כדי שיראה את הכל ורוד. שר תיירות מעודה בתמחית משפטים, 2 שרים בלי תיק, ככה הוא מתאר את הארוחה הזאת. וסיפרתי לך על הפגישה אצלכם בבית, ברחוב המערביים, אז הוא אמר לי, תראי, למה הפסקתי עם עיתונות? כי זה דבר מסרס. ציטוט, התקשורת היא אגף של הממסד, זה משחק באותם כלים של כוח, כך שעיתונאים לא מבינים בכלל שהם שכירי חרב של שום דבר. ולי נשבר, ואני מצדיעה לו בדום מתוח. זה ממש, יש לנו פה עוד משהו עם קטע עיתונות או לא? אני לא בטוחה. לא, יש לנו עכשיו, בואו תראו, בואו נלך אחורה לאלבום, כך שחררתי את ירושלים. זה אלבום יוצא דופן. רוטבליט הוא מייצגם של צעירים רבים שחוו על בשרם את מלחמת 6 הימים והתקופה שלאחריה על התהיות שבין גיל 20 ל-30 להם ולמדינה. לפני שנים כתב סאטירה, אחר כך כתב את שיר השלום. היום הוא מתבודד, כותב ושר על שלום אמת ועד בלי גבול, והוא כותב על עצב בעיניים על חומות המצודה, כשדוקטור בנימין זאב אומר, אם תרצו, אין זו אגדה. הלו הלו ירושלים, בשערייך שוב אני עומד, עם גיטרה על השכם שר אלייך בן עובד. אל אבינו בשמיים שידרתי מברק בהול, על חומותייך ירושלים הצבתי את כוחות משמר הגבול, ובחמסין כזה לוהט בלילה לבן לאור האורים והתומים אתה בחרתנו להפקות שקט שקט מצלמים. הסתלקתי מכל החיינו הציבוריים ל5 שנים יפות, ועכשיו פתאום חזרתי ואמרתי רוצה לעשות תקליט. מה פתאום תקליט? כתבת לאחרים פזמונים, אבל... פתאום התחשק לי גם כן, גם. חפשו שלום, בקשו שלום, נחשו שלום, עשו שלום, שאו שלום, תנו שלום. בא לי מין קצבים כאלה, מילים בתוך קצבים, ואחרי זה מיקי גבריאל או צ'רצ'יל עזרו לי לסדר את זה בבזמים יותר מוזיקליים. איך יצא התקליט הזה? בוא נשמע אולי איזה קטע ממנו. יש שם איזה שיר לשלום מספר 2,
תשדיר שירות. תשדיר שירות אתה קורא לו? מדוע? הוא כמו פרסומת לשלום. לשים חשמל? בתור שלום, כן. זאת אומרת, אם נמכור שלום כמו שמוכרים דברים אחרים, אולי זה יבוא. אם זה יהיה עסק כלכלי רנטבילי. שלום זרוק, שלום מסלול. שלום אמת, שלום בלי גבול. שלום כמו שרואים בחו"ל. שלום, שלום. באיזה הרגשה יצאת מהמלחמה? עם שחרור ירושלים. כולם ניצחו ואני הפסדתי. אני חושב, רעב למין, צמא למהומות. מה הפסדת? פיזית? רגל? לא פיזית. הרבה חלומות, אשליות, אני הייתי ילד טוב ירושלים, אנחנו בכלל גדלנו על מין דבר כמו מדינה, זה. אתה יודע איך האלבום הזה התקבל? אני מדברת על כך שחררתי את ירושלים. כותבים שם באחת הביקורות, באיחור אנו כותבים על תקליט ביזארי. כל הכבוד לחברת התקליטים שהעזה והייתה מוכנה לתמוך במוצר כזה. אלמה, את יכולה לדמיין מצב כזה שכותבים על אלבום כזה דבר? אלבום, קודם כל אלבום מדהים, אולי האלבום, אלבום מופת, שמאוד מאוד הקדים את זמנו. ממש ממש, זאת אומרת, קודם דיברתם, אני חושבת שיש משהו ביאנקלה שיכול להיות בו זמנית נורא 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 מורד ומהפכן ומטריס ונורא נורא נורא ממלכתי. ושני הדברים האלה הם לגמרי לגמרי אותנטיים לו. הוא גם ינסח את השיר הכל ישראלי שכולנו יכולים להזדהות איתו, ובאותו רגע, באותו זמן יכול לכתוב את הדבר הכי מרגיז, הכי שנוי במחלוקת. מה אתה צוחק? תזכיר לך מישהו? אני קודם, רק כל מה שאני חושבת זה קופי אח שלי הקטן, ברמה שאתם לא יכולים בכלל להבין שאני פה רואה את אחי הקטן אדם פשוט בוואו, לא יכול להיות שהם כל כך דומים. אבל זה בדיוק הדבר הזה, יכול להיות גם ילד רע נורא וגם אדם מאוד מאוד שיכול לתפוס את הישראליות, את הרגע ההיסטורי ולהביא אותם במילים, לפעמים אפילו באותו שיר עצמו לפי דעתי. לא, אבל יש פה משהו הרבה יותר מורכב. קודם כל, אני יכול להעיד שבבית שלי האלבום הזה התקבל במחיאות כפיים. כי פתאום הרגשנו שיש מישהו שלא אומר שארם א-שייח חזרנו אלייך שנית ולא נאצר מחכה לרבין. יש פתאום מישהו שאומר אני לא מתבייש להיות אנטי גיבור. עכשיו, לצורך העניין הלכתי וחיפשתי טקסטים שנכתבו על אנטי גיבורים. מצאתי אולי אחד, את אליפלט, שכותב נתן אלתרמן, והוא כותב את זה כי הבת שלו מתגייסת ללהקה צבאית והתנאי שאבא שלה יכתוב שיר, והוא כותב על אותו אנטי גיבור, ופתאום אחרי המלחמה שכולם מוחאים כפיים לגנרלים וגנרלים הם נמצאים, פתאום מופיע אלבום שאומר לנו שמתחיל בשורות רעב למין יצאתי מן המלחמה. אגב, זו הפעם הראשונה שיאנקלה רוטבליט גם כותב וגם מלחין. נכון. הוא מלחין. עכשיו, הוא לא גם שר. הוא גם שר. עכשיו, הוא עושה את זה בצורה כזאת שמישהו שנכנס נגיד לאולפן, מבקש מכולם, אני יודע, להנמיך את הווליום, כי הוא רוצה לקרב את הפה שלו למיקרופון וישמעו כל מילה, ותראו מה הוא אומר בתקופה שחזרנו שנית לשארם א-שייח ונאצר חיכה לרבין וירושלים נצבעה בזהב. הוא כותב שיר שהוא קורא לו במקום חוברת לזכרו. רעב למין יצאתי מן המלחמה, צמא למהומות, למי יודע מה. בראש הייתה לי מהומה, חשבתי איך ושכחתי מה. האל הטוב המלא ברחמים יש לו סיבות משלו לפעמים. אף פעם לא הבנתי, אני לא מבין כעת, איך זה אני חי ולמה דווקא הוא מת. כל זה היה מזמן, ובכלל גלגול אחר. אני לא יודע למה התחלתי לספר, אך יש לילות לאור הנר, אני זוכר, כן, אני זוכר. עכשיו תראו איזה תפנית יש פה. זה לא דודו,
זה לא יפה הבלורית והתואר, זה מישהו שיודע שעל המדים שלו יש גם את הדם של החברים שיהיו לידו. מצחיק לחשוב הייתי מפקד מחלקה, אל תשאלו אותי מה עלה בחלקה, בבית עלמין צבאי מספר גוש וחלקה, תביא את הבקבוק לכאן, הכוס שלי ריקה. והוא יחזור על הדבר הזה עוד פעם, ויציין את העניין שאני יכול גם לכתוב על מלחמה דרך הבקבוק ודרך המצבה של החבר שאני יושב ואני מדבר איתו דרך האלכוהול. עכשיו מעבר לפינה הקימו מצבה, יזמל חרת שמות באבן מחצבה, פעם בשנה תפילה להשכבה, מי שזוכר זוכר ומי שבא בא. זה טקסט מצמרר, זה טקסט שאת כל כך צודקת שהוא הקדים את זמנו, כי טקסטים כאלה שבאותה תקופה שהצווארון הוא צווארון לבן, זה טקסט של צווארון כחול. ולכתוב את הטקסט הזה אז, זה גם סוג מסוים של אומץ. להגיד, שאני רוצה להיות, שישמעו את הדברים שלי, שידעו מה שאני עושה, פתאום אתה בא ואומר, אני נותן סתירה לפנים של אותה חברה שהם יותר מדי פנים מאופרים או מאופרות, איך אומרים? פנים מאופרים? זה פן, אז צריך להגיד מאופרים, אבל אז יגידו לך לא מאופרות. אוקיי, אבל זאת אומרת הבנתם את העניין, וזה שיר מדהים, תקליט מדהים, זה הדבר שהיום אנחנו יודעים לקרוא לו בשם הלם קרב, אבל אז לא היה דבר כזה, לא היה אש כוחותינו, הדבר הזה בעצם לא נחקר, לא היה על זה שום הדים, ולא היה הלם קרב. פשוט חזרת והיית אמור להמשיך את חייך כאילו כלום לא קרה, והוא לא רצה לעשות את זה. הוא רצה לספר את הסיפור. ובשנים האחרונות גם התנסח עוד עניין שנקרא אשמת השורד, וזה בדיוק מה שהוא כותב. למה הם הלכו ואני נשארתי חי? איך זה אשמתו שהוא כן מת ואני חי? בדיוק. איך זה שאנחנו כאן והם שם? כן. ומאחורי כל זה, או נגיד בתשתית של כל זה, יש אהבה נורא נורא גדולה, ואני רומזת לזה שהוא כתב לאריק איינשטיין שיר שבעיניי, לא יודעת, כל פעם אני בוכה ממנו, אז כבר סליחה. בעצם הוא כותב על אמא גאיה הגדולה, שראינו את זה גם בימי ציקלג והחיים כמשל, אמא האדמה. היא תביט אליי טובה וחכמה, כמו בבן השב הביתה מן הדרך, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, אמא אדמה, היא תגיד אתה עייף מן המסע, אל תפחד אני חובשת את פצעיך, היא תיקח אותי אליה כשאקרא בשמה. אמא אדמה, אמא אדמה, na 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 na, na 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 היא תביט אליי טובה וחכמה, היא שקטה כל כך וכמו תמיד צולחת, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, אמא
יופי. תודה רבה. משורר, אה? דבר גדול. אני בתוך כדי חשבתי על מה שרוני אמר ועל הכד, ואני חושבת שאצל ינקלה הרבה פעמים במקום שבו אדם ניגר לאדמה, שם צומחים הפרחים. ממש הוא מצליח להחזיק את שני הניגודים האלה. יאללה, סיסו ושמחו. אנחנו עוברים לעידן אחר. אני כל כך מבסוטית לשיר את השיר הזה. תדעו לכם שאני נורא בלחץ מהערב, כי אם אני מתבלבלת מוציאים אותי מהירושה. אבל את השיר הזה תמיד חלמתי לשיר, ואני נורא אוהבת אותו, והוא ממש מחזיק תקופה שלמה ומאוד נוסטלגית בחיי הארץ הזאת. אבל אחרי השיר הזה אנחנו נעשה מבחן, אם כולם יודעים מי השמות שמופיעים פה. בבקשה. אוקיי. יאללה. יבי ושמוליק ישבו אצל חץ קלקסי, יבי צועק למרסל שיביא עוד כוסית, עוד כוסית. משה צועק עד מתי בטלנים, קחו קצת מילים וחברו לחנים, כאן לא שותים בחינם, השתנו הזמנים. דני חיפש בקודים את מה שמתאים, ליפשיץ רשם עטיפה לתקליט על מפית, על מפית. סמי ניסה למזמז חתיכה, אמר לצ'פאי, היי, מה דעתך? ניתן להם כסף, אמרו יעבדו על תקליט. איך עושים תקליט? איך עושים תקליט בכסית על כוסית? איך עושים תקליט? איך עושים תקליט? איך עושים תקליט בכסית על כוסית? רוטבליט כתב את השיר על רגל אחת, תובל צחה בגודיון מתקופת המנדט. צביה אמרה, תראו איזה כיף, יש חמוצים, צריך מתופף. זוהר הגיע שזוף מחפש עבודה. איך עושים תקליט? איך עושים תקליט בכסית על כוסית? איך עושים תקליט? איך עושים תקליט? איך עושים תקליט בכסית על כוסית? יבי ושמוליק יושבים אצל מוישה כסית, מי שרוצה שיזמין גם להם עוד כוסית, עוד כוסית. בואו כולם ושירו איתם כל השבוע וגם שישי חם, מי שיקנה יקבל חתימה על תקליט. איך עושים תקליט? איך עושים תקליט בכסית על כוסית? איך עושים תקליט? איך עושים תקליט? איך עושים תקליט בכסית על כוסית? תודה רבה. אני לא יכולה לשיר את השיר הזה בלי לספר שאת יום הולדת 8 שלי חגגתי בכסית עם שמוליק, שקנה לי ארנב, הוא הלך וקנה לי מין ארנב שוקולד ענקי בעטיפה מנצנצת, ויש לי את הזיכרון הזה עד היום של לשבת בכסית עם ארנב שוקולד ענקי, יום הולדת 8. מי לא חגג בכסית? עם ארנב שוקולד ענקי. שוקולד ושמוליק ראוס. מבוסם כבר בשעה הזאת. אז רגע, בואי נעשה את המבחן. רגע. אז איך עושים תקליט? בואו נדבר על זה רגע באמת. זאת אומרת, קודם כל אני מאוד שמח שהתקליטים חזרו, כי עד לפני כמה זמן שמישהו אמר תקליט אז לא ידעו מה זה, ידעו דיסקים וכאלה וקסטות ופתאום יש תקליט, אבל אני חושב שהשיר הזה הוא שיר של סוג ארס פואטיקה שנדבר עליה שנגיע לשיר פשוט, אבל אנחנו, רגע, איפה השיר? זאת אומרת, אלמה ואני עכשיו נעשה מבחן קטן. טוב, שמוליק ראוס אמרת מי זה? זה האיש עם הארנב.
יבי הוא המשורר יבי, נכון. שהיה בא עם הספרים שלו לכסית ומכריח אנשים לקנות אותם. בשביל הכוסית. בשביל הכוסית. המשפט הכי חשוב שעמוס קינן אמר עליו, הוא אמר, אני מחכה שכבר יהיה שלום, שסוף סוף נוכל להגיד שיבי הוא משורר גרוע. עכשיו, מרסל, יבי צועק למרסל שיביא עוד כוסית. מרסל זה המלצר המיתולוגי של כסית, שהסיפור שלו עם אלתרמן מספר שהיה תמיד בא לנתן אלתרמן ואומר לו, נתן, מה אתה רוצה לשתות? יש סטוק 84, 77, בירה גולדסטאר, יין, ואלתרמן אומר לו, הסדר לא מחייב. עכשיו, ליפשיץ זה כמובן הצייר אורי ליפשיץ, שבאמת יש את הציור על העטיפה. צ'פאי זה איש טוב לב עם הרבה כסף, שאהב לתמוך בפרויקטים שהוא חשב אותם למצוינים. טובל זה האקורדיוניסט של להקת הנחל, פטר טובל, הוא סוחב אקורדיון מתקופת המנדט, וזוהר, גבירותיי ורבותיי, זה גדול המתופפים שאי פעם היו פה, זוהר לוי. אז איך עושים תקליט? כל האנשים פה, ולא משנה אם אתם לא מכירים אף אחד, כי השיר הזה הוא מקסים. נכון, צריך לדעת עם מי לשתות. כן. דיברת על שיר פשוט. כן. בעצם מדובר במשורר. כן. כאשר מדובר במשורר, משורר, ואין משורר שאני מכיר טוב, שלא יכתוב שיר על איך הוא כותב שירים. רק על עצמי לספר ידעתי, ביאליק, לא זכיתי בו מן ההפקר, אני יודע מה, אין משורר, תגידו שם ואני אומר לכם את השיר שהוא כתב על איך הוא כותב. רוני סומק עכשיו מדבר בשבחי יעקב רוטבליט, ובהפסקה או אחרי המופע אנחנו נדבר. אבל תסתכלו איזה שיר נהדר כותב ינקלה רוטבליט ללחן של חנן יובל. והשיר הזה, מי שחושב שהוא שיר רק על איך כותבים שיר, הוא גם שיר על מה שקרה לנו. כשהלחין אותי אותו אדון המוזיקאי, שיר תמים הייתי, שיר פשוט ללא יומרות, שיר המתנגן בחן על השפתיים ששורקים אחרי הנערות. זה קצת תקופת תנועות הנוער. כמה שמחתי להיות סתם שיר צנוע, כל ימיי רציתי להיות ניגון פשוט, אך מסרו אותי למעבד ידוע, ואני הלכתי, לאיפה? לאיבוד, כן. והוא עושה פה משחק, עיבוד, ואני משתדל שהעין תבלוט. כל ימיי חלמתי להיות לשיר שלכת. מה תשאיר בהמשך? מה אני שיר שלכת? ואת חוזרת לשלכת. לא. או שאני אקרא, אז אני אקרא את זה. תקריא. אוקיי? כל ימיי חלמתי להיות לשיר שלכת, אך בגלל המתח בגבולות והמצב, הממזר הזה הלך, עשה אותי שיר לכת, שהצעיד את הגדודים לקרב. תזכרו מאיפה התחלנו. ובמקום כלי מתרים אשר אהבתי, הטופים הלמו בי והדם התחיל לגעוש, חצוצרות תקעו בי עד שהתעלפתי, וטרמבון אחד עשה לי חור בראש. כך הפכתי שיר המבשר חורבן והרס, המוליך גדודים אל שדה הקטל והדם, ואני חלמתי להיות שיר ערש ששרים לילד מנומנם. אם יפגוש אותי אדון המוזיקאי, שוב לא יכיר בי, לא יכיר מה שכתב. כל הגלגולים אשר עברתי בינתיים לא השאירו בי תו אחר תו. ועכשיו שימו לב כמו שיש בבזוקה עתידות, זה העתידות של השיר הזה. לא אני אשם, זו התקופה המטורפת, ואני חולם תמיד בין קרב לקרב, שיתנו לי פעם הזדמנות להיות שיר ערש או שיר סתיו. אינשאללה יבואו ימים כאלה, וזה הכל מתחיל בשיר שהוא מספר איך הוא כותב. כמה טוב שבאת הביתה. כן. יאללה. כמה טוב שבאת הביתה,
כמה טוב לראות אותך שוב. ספר מה נשמע, ספר, ספר איך היה, למה לא שלחת גלויה, לא שלחת גלויה. כמה טוב שבאת הביתה, קצת רזה, אך מה זה חשוב, עשית חיים, עשית דברים, ראית קצת צבעים אחרים, ראית קצת צבעים אחרים, כן, צבעים אחרים. אך כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב, כמה טוב שבאת הביתה, בית זה אומר כבר הכל. היה לך חם, היה לך קר, אתה עכשיו יותר מאושר, אתה עכשיו יותר מאושר. אז כמה טוב שבאת הביתה, כאילו שיצאת רק אתמול, הכל פה נשאר אותו הדבר, אתה עכשיו יותר מבוגר, אתה עכשיו יותר מבוגר, כן, יותר מבוגר. אך כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב, כמה טוב שבאת הביתה, באמת חשבת עליי, כמה טוב שבאת הביתה, כמה טוב שבאת אליי, כמה טוב שבאת אליי, כן, שבאת אליי. אך כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב. תודה רבה. אני אשמח לקצת אור על הקהל, אפשר? קצת? יפה, זה כיף לראות אתכם. אז ככה, יש לרוטבליט עוד שיר שנקרא אדון משורר, שבו הוא ממש, אין לי דרך אלגנטית לנסח את זה, נכנס במשורר. והוא אומר ככה, מילותיך אדון משורר הן צחות ויפות, כמו יונים מידי הקוסם, הן פורחות ועפות, אך עוף השמיים נושא את הכל למדבר, כי לך אדון משורר אין מה לומר. עכשיו לא נכון. למה? אני מאוד מאוד אוהבת את רוטבליט. אחת הסיבות זה השפה. הסיבה. זאת אומרת, יש לו באמת שפה מרובדת, המון בשלבים, אבל לא רק, גם המון ידע. אז עכשיו אני עושה לכם חידון רוטבליט. חידון נושא כבוד. כי אין פרס. אוקיי. נתחיל מהקל. דברים שרואים מכאן? יודעים שהוא המציא, הוא טבע את הביטוי הזה. כל פעם שאנחנו נתקעים בעיתון בלי כותרת, זה דברים שרואים משם. יש כמה. צא מזה, מה איתך? יפה מאוד. מאיפה היא באה? נכון, מאהבה. כולם היו בניי, כולם טובים אתם. עכשיו,
כולם יצאו על תנאי, כולם היו בנאי, כולם כעת שרים ביחד. האם כבר מישהו ידע את המלכה של האוגדה, נכון, או של הכיתה, הוא לוקח את הידע לדעת אישה מהמקרא, ועכשיו זה מהאוגדה. וגם יש שירים כאלה קלים לעיכול, כיפים. איזה בוקר היה לי, איזה בוקר של... נכון, איזה כיף של... אוקיי, דיברת על בלורית, יפה הבלורית והתואר, אז יש לנו עוד בלורית. לפני 5 שנים עזב את הקיבוץ עם מזוודה אחת. נכון. המתנופנפת, צריך להגיד את זה באנגלית, כמו ג'וזי. מתנופנפת. לו רק היית, קצת פחות המורה שלי, יפה מאוד. טוב, פה אנחנו כבר גילינו את זה, כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה? עוד כותרת בצוק העיתים. כשדני שר את זה, זה נתפס כשיר על כוכב רוק. מתי בפעם האחרונה? זה נכתב על פוליטיקאי. נכון, זה לא יכול היה להיות יותר אקטואלי. מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? ובאמת, ומה קורה עם דרכנו? לא קלה היא. כן, איפה שנזרוק בהיסטוריה שלנו אבן, ניתקע בתקופה שלא קלה היא דרכנו. זו הבשורה הטובה, שגם את זה עברנו. כן. עכשיו, יש לו גם מלא משחקי מילים, אני לא אעריך בזה, אני רק אספר אוי, אני מתה על זה. יש את הגלגול של קפקא, נכון? אז יש לו שורה שאומרת בבית ספר לחופש הדיבור, הוא כותב, הם מיקקו אותו לפינה. כאילו, הבנתם? למקק, יש לי נעליים בול למקק, כאילו. אני כן. עכשיו, כשהחללית האמריקאית, אפולו 11 נחתה על הירח, אז כמובן ערוץ אחד, הערוץ הבלעדי, המופתי, יצא עם הפקה חגיגית. כי בכל זאת, תשמעו, האדם הראשון נוחת על הירח. ואז רוטבליט כותב את השיר בלדה בין כוכבים. תראו איזה איש חכם. עכשיו שלום חנוך כמובן הלחין ומבצעת את זה שלישיית התאומים, פופי קרנון, אושיק לוי, חנן גולדבלט. עכשיו מה הוא כותב? הצדק וונוס הרקיעו שחקים, קרצו כוכבים בשמיים, הכסיל לבדו, סך ללא פקפוקים, הביטו זה זוג משמיים. עכשיו מה זה כסיל? יפה, מערכת כוכבים. מי עוד יודע את זה חוץ מרוטבליט? אריאל. כאילו, כי מי עוד ידע? כסיל זה לא רק דביל, זה גם מערכת כוכבים מהמקרא. זה רק רוטבליט יכול. פעם ראשונה שאני שומעת דבר כזה. באמת? לא ידוע לי כלום, כן? על מה? אני עכשיו מרגישה ממש... רגע, לחידון אני רוצה להוסיף את דבר השירה. יאללה. הבטיח לשלוח שירים למוסף. מה ההמשך? אבל אין לו כוח. נו, אבל אין לו כוח, לא בא לו עכשיו. כמה זה נכון. מה שנכון, נכון. אז באמת הוא סיפר לי שהוא תמיד, זה לא סתם שכל כך הרבה מבצעים רצו לשיר את השירים שלו. בואי נעשה לנו חג כמו לפני שנה, כי מה שטוב בשבילנו, טוב בשביל המדינה. זה גם רוטבליט. זה שורה של מדליק משואות, ואת דיברת על זה, שיש גם את המדליק משואות, כן, וגם את זה נכון. המכבש על המשואה. אז מה הוא אמר לי? עכשיו, הוא יודע איך להתאים את הטקסטים, את השירים שלו, למבצעים, למבצעות. עכשיו, הוא אומר, אני יודע, זה הוא אמר לי בשיחה, אני יודע מי תשיר מה ומי לא תהיה מוכנה. עכשיו, אתן לך דוגמה. היה איזה זמר ידוע, מאסטרו כזה. הוא ביקש שאני אכתוב לו שירים. שלחתי לו איזה שיר שלדעתי היה מקסים, אחת השורות בשיר הייתה, נער הייתי וגם זקנתי. הוא אמר לי, אני לא יכול להשאיר דברים כאלה, אני זקנתי. בחיים לא, זה קורה לאחרים. אז הוא יודע, עכשיו הוא גם ידע, נגיד הוא אמר לי, לשמולי קראוס, בחיים אני לא אכתוב, באתי אלייך וקראתי על ברכיי. שמולי. זה ינקלה. אני מכיר את מי שאני כותב לו. אני הופך לאישיות שלו. זה כל כך ככה.
אני רוצה לעבור לסרט סוס עץ. בוא נדבר רגע על הסרט ואז נשמע את השיר המקסים הזה. אוקיי. אז קודם כל, זה שיר שנכתב בעקבות ספר של יורם קניוק. עכשיו, שאלה. מה זה קניוק באוקראינית? סוס עץ. לא ידעתי. כן. סוס עץ. יורם קניוק כותב את השם סוס עץ על פי שם המשפחה שלו. הוא כותב רומן נפלא, ויענקל'ה רוטבליט יחד עם שמולי קראוס כותב את השיר סוס עץ. זה בעיניי השיר הכי פילוסופי שכותב יענקל'ה רוטבליט, ואני רוצה להראות לכם מה קורה. כי זה שיר המלטי. יש פה אפילו שורה המלטית שייקספירית בתוך השיר, ועכשיו תנסו רגע להיות בסט. אנחנו מצלמים את הסרט, הפנים מקרוב, מצלמה מתרחקת, חצוצרה מיותמת תקעה, עננים לוהטים, תפאורה מדויקת בסרטי הרקיע שקיעה. אלה הוראות שכותבים בתסריט בסוגריים, כן? הפנים אחרות, הבעה מאוכזבת, והאור אז ימוג ויחדל. קרוסלה של גן ילדים מסתובבת, כל סוסי העץ רצים במעגל. ועכשיו תסתכלו מה קורה. חיים שלמים. בן אדם, תתאמץ, עוד מעט קצה הדרך. בן אדם עד סוף המרוץ. כן, החידה, לך איתה, תעשה מזה סרט, אל תפחד, לא נשארת בחוץ. יש פה בתוך השיר את הפנייה הזאת לבן אדם. חוזרים למצלמה, המצלמה מן הגב בתנועה מאופקת מתקרבת אליך כעת, תסתכל בישר ככה טוב ובשקט. כן, שיחקת אותה באמת. ממשיכים. הפנים, הבעה של כאב ובלי הגה, אין תנועה, רק הצל מתארך. התמונה כמו קפואה, הדמעה מתפוגגת, ועכשיו לאט לאט לחייך. שימו לב, עומד הצלם, עומד הבמאי, פונה לשחקנים, פונה אלינו, מתאר את התפאורה, וכל זה מתרחש בטקסט פואטי, פיוטי לגמרי. ועכשיו שימו לב, בן אדם, תתאמץ, זה הפילוסופי. עד הקץ, קצה הדרך, אין סוס עץ, תהיה או תחדל, to be or not to be. זאת הדרך שלך, כן, ניסית אחרת ושמעת את צחוק הגורל. התחושה, הכל צפוי והרשות נתונה. עוד מעט קצה הדרך, עוד מעט סוף המרוץ. החידה, לך איתה, תעשה מזה סרט, אל תפחד, לא נשארת בחוץ. ועכשיו, איך הוא יסיים את השיר? אין סוס עץ, תהיה או תחדל, זו הדרך שלך, כן, ניסית אחרת ושמעת את צחוק הגורל, כן, שמעת את צחוק הגורל. ואלה שירים, אלמה תקני אותי אם אני טועה, שאתה קורא אותם, ואתה יודע שבן אדם כתב אותם על עצמו. הוא כתב אותם על עצמו באותה עת אנטי גיבורית שהיא כל כך גיבורה בשיר הזה, ומי שקרא את הספר של יורם קניוק יודע כמה שהטקסט הזה נכון. אני הייתי אולי בפעם הראשונה או השנייה שיורם קניוק שמע את השיר הזה, והייתי צריך להכניס יד לכיס, לתת לו טישו, כי הוא פשוט בכה. והוא אמר לי, האיש הזה, מה שאני כתבתי ב300 עמודים, הוא כתב בשיר אחד, ואם הוא היה פה לידי, אז לא הייתי רק מחבק אותו, אלא הייתי, זאת אומרת, לא מסיר את החיבוק במשך שעה. בואו נזכיר שהסרט הוא בעצם, כמו שאמרת, מבוסס על הספר של יורם, איש יקר, ועל מה הוא מספר? בעצם על עמינדב סוס עץ, זה השם שלו, צייר ישראלי שמשאיר את אשתו ואת הבת שלו בניו יורק, וחוזר לישראל אחרי שנים של היעדרות. עכשיו, הוא רוצה להבין את פשר הכישלון שלו. עכשיו, מה שקרה זה שהבמאי, יקי יושע, הוא הציע בהתחלה לגידי גוב ולאלכס אנסקי את התפקיד הראשי, לא עבד, ובסוף שמולי קראוס קיבל את התפקיד, וגם הלחין את שיר הנושא. עכשיו, איך הולחן השיר? הם ישבו על הגג, יקי, הבמאי, יענקל'ה ושמוליק, ואז זה אצל יקי בבית, ואז הם נוסעים בחזרה לבית של יענקל'ה במיני מיינור,
וכל הנסיעה שמוליק שר את המנגינה של סוס עץ. שמוליק כמו שמוליק חוטף קריזה באותו ערב, קורא, לא הרבה, ועוזב את הבית של ינקלה בכעס. כעס גדול. הוא אפילו לא, עכשיו ינקלה אומר, אני לא זוכר אפילו למה. עכשיו הוא השלים את הטקסט, ינקלה, אחרי כמה ימים הוא מביא לשמוליק את השיר. זאת אומרת, קודם היה הלחן, ואז שמוליק אומר לו, מה זה? הוא אומר לו, זה השיר הוא לא זכר. אז ינקלה זמזם לו את מה שהוא זכר, וכך נולד השיר. סוס עץ. להיות או לחדול. כן, אבל ינקלה ושמוליק זה חיבור נדיר מאוד של הבנה ורגש. יש זיווגים כאלה, נכון, במוזיקה הישראלית שהם חד פעמיים. זה הפה והטלפיים, כן? אחד הוא הראש ואחד הוא הידיים. אי אפשר להסביר את עומק הקשר של יצירה משותפת בין שני האנשים האלה. אלמנית, הייתי פעם מבקר מוזיקה וכתבתי על הקשר ביניהם ואמרתי שזה אש ומים שנפגשים בנקודת הרתיחה. אבל זה לב אחד, ממש, ממש יכולים, את השירים הרגישים ביותר, האישיים ביותר של ינקלה, הגיעו לשמוליק כי רק הוא ידע מה לעשות בהם, ואני חושבת שהשיר הזה הוא קצת כזה של נולד מלב אחד. הוא על שניהם בעצם. הפנים מקרוב מצלמה מתרחקת, חצוצרה מיותמת תקעה, עננים לוהטים תפאורה מדויקת בסרטי הרקיע שקיעה. הפנים האחרות הבאה מאוכזבת והאור אז ימוג ויחדה, קרוסלה של גן ילדים מסתובבת, כל סוסי העץ רצים במעגל. בן אדם תתאמץ עוד מעט קצה הדרך, בן אדם עד סוף המרוץ, החידה לחיטה תעשה מזה סרט, אל תפחד לא נשארת בחוץ, אל תפחד לא נשארת בחוץ. מצלמה מן הגב בתנועה מאופקת מתקרבת אליך כעת, הסתכל בה ישר ככה טוב ובשקט, כן שיחקת אותה באמת. בן אדם תתאמץ עוד מעט קצה הדרך, בן אדם עד סוף המרוץ, החידה לחיטה תעשה מזה סרט, אל תפחד לא נשארת בחוץ, אל תפחד לא נשארת בחוץ. הפנים הבאה של כאב ובלי הגה, אין תנועה רק הצל מתערב, התמונה כמו קפואה, הדמעה מתפוגגת ועכשיו לאט לאט לחייב. בן אדם תתאמץ עד עץ קצה הדרך, אין סוס עץ תהיה או תחדל, זאת הדרך שלך, כן ניסית אחרת ושמעת את צחוק הגורל, כן שמעת את צחוק הגורל. בראבו. זה הרי שיר אחד מתוך שורה של שירים שיאנקל'ה חיבר לסרטים, מחזות זמר, גם תוכניות טלוויזיה. אז יש לנו את לוח וגיר, מכתב עם בול, אור ההתשה, רואים רחוק רואים שקוף ששמענו, מכת שמש. אגב, עוד פעם יקי יושע, אז הוא חיפש שחקן ראשי לסרט שלו מכת שמש, והוא מצא אותו בהופעה במועדון הפינגווין, להקה חדשה, לא מוכרת, אולי שמעתם עליה משינה. ובאמת ליהק את יובל בנאי, שהיה
לא היה לו שום ניסיון. תשמעו, מהסרט לא נשאר הרבה, האמת, אבל השיר הוא להיט גדול. יש עוד שיר שקרה איתו משהו מאוד מעניין. אף פעם אי אפשר לנבא אבולוציה של שירים, אה? אתה אף פעם לא יכולה, זאת אומרת, אבולוציה זה תמיד לאחור. את לא יכולה לדעת מה הולך לקרות איתם, נכון? כמו תינוק, אתה לא יודע מה יהיה איתו. אז את יודעת, נולד ויש לו חיים משלו. יש לו, זה לא פלא שגדלת איתו, כי הוא באמת אומר שתהליך היצירה זה כמו הריון לא צפוי שמביא אחריו לידה מוצלחת, תינוק דפוק אבל נחמד. והוא אומר אחרי זה יש דיכאון אחרי לידה. אתה כולך בעניין של עשייה עוד יום ועוד יום, ואז עוד שיר ועוד מיקס, כי אין עטיפה כזו לא זה, אבל אז מגיע הדיכאון, ואז צריך מההתחלה להתרומם. עכשיו מה שקרה עם השיר לשרוק בחושך, זה, הרי הלחן זה מיקי גבריאלוב, השיר הזה נכתב ממש בעיצומה של מלחמת ההתשה, רגע לפני הטראומה הגדולה של מלחמת יום כיפור, והוא התחבא בין שאר השירים המקסימים שכתבו רוטבליט ואריק איינשטיין וגם מיקי, באלבום בדשא אצל אביגדור. דווקא השיר הזה נשאר מאחור, לא השמיעו אותו, לא נכנס למצעדים, בשונה משירים אחרים באלבום, שיש בו את קפה טורקי, ואני רואה אותה בדרך לגימנסיה, ולשרוק בחושך, כן, היא תבוא, צא מזה, יש ככה שירים מצוינים, ואז קורה משהו, הוא יוצא באמת מתהומות הזיכרון, והחצר האחורית זה, אבל איך הוא נשמע לפני כן? בואו נראה, זה אריק אני אומרת, אורי זוהר ביים תוכנית טלוויזיה, העיקר הפרנסה שמה, בואו נראה, זה רק 2 בתים נדמה לי, כי זה שיר ארוך. שורק בחושך, זה נעים, זה תמיד לשרוק בחושך. גם אני לעצמי, גם אחר במקומי, כל אחד קצת פוחד לבד בחושך, כל אחד קצת בודד בתוך החושך, שום דבר באמת, רק טיפה לא שקט, תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור. איזה יופי, הצטרפתם? יואו. כולנו כבר 1.5 שנה שורקים בחושך. בחושך, לא, כן. מחכים שמישהו תכף ידליק את האור. יש עוד שיר שאני חושבת שגם אותו אפשר להכניס לקטגוריה של הפילוסופיה, הפילוסופיה של האין, אוקיי? באמת. זה שיר שפורסם טוב, ליענקלה היה במוסף השבת של הארץ, היה לו מדור בשם שחק אותה, היה לו עוד טור קבוע שנקרא גלגל אותה, שלא נשאר ממנו כלום, כי הארכיון נשרף, אז לא נשאר פשוט זכר, זה ממש מצער, ומצד ימין, חוץ מקטע למס הכנסה, מצחיק, זה מצד ימין אנחנו
קוראים לזה תייר. עכשיו, מה קרה עם השיר הזה? כשאריאל זילבר, כשהוא חזר בתשובה, אז המקור, תצטרכו להאמין לי, זה נורא נורא קטן, אבל מה שכתוב במקור זה, כתוב שם מין. אז הוא שינה, במקום אני שוקע לעיתים בהזיות על מין, הוא שר, אני שוקע לעיתים בהזיות עצמי. עכשיו אני לא כך הבנתי את התחביר, אבל אני שרתי בהזיות עצמי, אז בסדר, בואו נשמע אותו. אני תמיד שרה מין. באמת? בטח, מה זה, עד שההורים אומרים מילה גסה? זה חגיגי, זה יום חג. רגע, יש פה הערה מי הלחין את השיר? מה זאת אומרת? לא. אני לא אגלה? אני אגלה? יאללה, אתה תגלה. אני מופתעת מעצם השאלה. לא, בטקסט כתוב מילים ינקלה רוטבליט, מי הלחין? מילים גדעון אלרן, אבל זה לא היה בהתחלה, כי גדעון אלרן היה שוער של מכבי תל אביב בכדורגל, וכשהשיר יצא בפעם הראשונה, אז היה כתוב גדעון גוטסינגר, אלרן. אחרי שהוא כבר הפסיק להיות שוער, והוא לא התבייש להיות מלחין, אז הוא את הגוטסינגר הפך לאלרן. מה אתה אומר? חשבתי שאריאל הלחין את זה. לא. אני עכשיו בהלם נכנסתי לשוק. בגלל זה היה, מה זאת כן, אומרת? זה היה כזה. אוקיי. אני שוכב לי על הגב, מביט על התקרה, רואה כיצד חולפים ימיי, בבת על הגמורה. אני שוכב לי על הגב, חושב חולם הוזה, והחיים יפים יפים, ממש כמו מחזה, בלי להיות או לא להיות. אני פשוט ישנו, בלי שום דבר אשר כדאי למות למענו, בלי תקווה ובלי ייאוש. אני פשוט צופה כמו תייר על העולם, והוא כל כך יפה. היו לי פעם עקרונות, מכרתי את כולם לקטר, עסקה מוצלחת בשבילי, טובה גם בשבילה. עכשיו כשלא נשאר יותר במה להאמין, אני שוקע לעתים בהזיות על מין, בלי תקווה ובלי ייאוש. אני פשוט צופה כמו תייר על העולם, והוא כל כך יפה. Dance me to the end of love, dance me to the end of love. תודה רבה. מעבר מושלם לדבר על אהבה. בואו נדבר על אהבה. אנחנו נדבר על אהבה ונגיד שיש רגעים שאני לא יודע אם הם נכונים, אבל אני יכול לשער שהם נכונים, שיענקל'ה רוטבליט פותח את שירי האהבה של אלתרמן, קורא אותם, מאוד אוהב אותם, והוא כותב את השיר הכי רוטבליטי, אבל גם עם איזושהי התכתבות עם נתן אלתרמן. ואת חוזרת לשלכת בסערך רוחות של סתיו, שדות בהם היית הולכת, בתים צומחים בהם עכשיו. הזיכרונות עולים ברוח וענני תוגה בלב, את שבה אל הלא בטוח שהוא יפיג את הכאב. ועכשיו אני מגיע לשורה שהיא הכי יפה שיענקל'ה רוטבליט כתב לטעמי, ויש עוד מעט היא תהיה. חוזרת עם שלהי הקיץ, חצב מניף דגלי כניעה. איזה שורה יפה. החצב הלבן, עוד פעם, חוזרת עם
עם שלעי הקיץ, חצב מניף דגלי קנייה, אסיף של עצב בעינייך בא בזמן לזרוע בדממה. ועכשיו אנחנו חוזרים למשואות, ומרעידים שירי מולדת, מטר סמוי צליליו מושך, אל נא תלכי ציפור נודדת, ברוך בואך, ברוך שובך. באור הרך צלול עד אופק, גלים בים מתעתעים, יבוא הערב וישטוף את הרחובות געגועים. קורא לבוא, אומר ללכת, הפכפכים כל אותותיו, ואת חוזרת לשלכת בשערך ריחות של סתיו. כמה יפה, שמעתי פה מי שאמרה איזה יופי, אני אומר את זה בקול רם כי איזה יופי, ותזכרו את השורה הזאת, חצב מניף דגלי קנייה. אין יותר אהבה מזה. נשאר באמת באזור של אהבה, עכשיו אני אעשה קריינות תקופתית. השיר הבא הוא שיר פופ רוק קליל וקליט בסגנון המוזיקה הבריטית הפופולרית. טוב, נכון? תשמעו, יש לו שיר? אז אני מדברת באמת על, למה אני מכוונת? לשלושה ערים. בני אמדורסקי, שלום חנוך וחנן יובל. אני מדברת על השיר שנכלל באלבום היחיד של הלהקה הזאת, ואני אספר לכם בהקשר הירושלמי שבמועדון של סורמלו, פה בכיכר ציון, בני אמדורסקי נתן ליענקלה קלטת עם המנגינה של השיר הזה, עם כמה מילים ששלום כתב, והוא ביקש שיענקלה ישלים אותן. והנה התוצאה. בבקשה. זה לא אסף בשחור לבן. אז כשהייתה צעירה טרפתי אותה בעיניי, ופעם אחת היא אמרה נראה כשתגדל אז אולי. אהבתי אותה וכל העולם ברח מול עיניי. שתגדל אז אולי, שתגדל אז אולי, שתגדל אז אולי. ביבי שלי, מה שהייתה בשבילי, מה שהייתה בלי יועיל עם אוגלי, לילי שלי. באביב לי ולך פרחה כמה בשדותיי, ולילי יפה ככלה אז באה אל תוך לילותיי. התמקתי כולי והיא בשלה צוחקת אליי. שתגדל אז אולי, שתגדל אז אולי. לילי שלי, מה שהייתה בשבילי, מה שהייתה בלי יועיל עם אוגלי, לילי שלי. עד שבבוקר נפלא, ממש עם ציוץ הזמיר, פרנש במגבעת כחולה, את לילי לקח אל העיר. ולילי לילי, לא לילי אלי, אמור עד מתי. שתגדל אז אולי, שתגדל אז אולי. לילי שלי, מה שהייתה בשבילי, מה שהייתה בלי יועיל עם אוגלי, לילי שלי. לילי שלי, מה שהייתה
חייבת להבין זה מה נועז עבר בטירוף. לבמאי בראש, כן. אנחנו עם בעצם ה- רק נהיים פוריטנים יותר כל הזמן, התעוזה הייתה אז. נו מה? אפרופו פוריטנים, אני רואה אותה בדרך לגימנסיה. כן. תגידי. זה נכתב במקור לאייל גולן, אבל הוא עוד לא נולד אז. ולכן, לזכותו ייאמר שהוא ידע שהיא נשארה כמה פעמים כיתה. אנחנו מכחישים. נשמע? בוודאי. אני רואה אותה בדרך לגימנסיה עם הילקוט ובתלבושת אחידה. בעוד שנה כבר לא תהיה יותר ילדה. אני חושב שבשבילי היא אבודה. אני רואה אותה חוזרת מבית ספר. אני יודע בדיוק את השעה. היא לא יודעת, היא אף פעם לא תדע. אני חושב שבשבילי היא אבודה. האם כבר מישהו פיתה את המלכה של הכיתה? אני רואה אותה עכשיו, היא כבר חיילת, קיבלה חופשה, היא משרתת באוגדה. עם הכומתה היא עוד נראית לי כמו ילדה. אני חושב שבשבילי היא אבודה. האם כבר מישהו ידע את המלכה של האוגדה? אני רואה אותה בדרך לגימנסיה. אני חושב שבשבילי היא אבודה. שום הפתעות אין בסיפור, שוב הדמעות על האיפור. החגיגה נגמרת, המסכה נושרת, ושוב הדמעות על האיפור והחיוך שעוד תפור. נפרע משפתותיך, נפרד כבר מעליך, וסוף לסיפור. כל הקסמים תמו חלפו, כל האורות כבר נאספו. הזמן שאין רופא לו חלף עבר כמו פלא, ורק הזיעה על הפנים, כובע מעוך ריק משפנים. כל הצופים כבר קמו, כל התשועות נדמו, ברחו היונים. גם האמת, גם הבדיה, מה שהיה כמו לא היה, נמוג כהרף עין, ורק
נפרע משפתותיך, נפרד כבר מעליך, וסוף לסיפור. איזה יופי. עכשיו אני רוצה להקריא קטע, בואו נראה אם אתם מנחשים מי כתב אותו. אל תציץ. אני ראיתי אותך מציץ. ככה. לפני זמן מה מצאנו בעיתונים, תתרכזו, כי שיר שלום שהושמע בחגיגת מלות 20 שנה לנחל ושנתקבל בתשואות רמות של כל הנאספים, עורר גם תגובות מעורבות, זה עם מירכאות כפולות. הד התגובות המעורבות הללו נשמע כיום פה ושם, אם על דרך של הזדהות ואם על דרך של הסתייגות. יש שמשבחים את רשויות צה"ל הנוגעות בדבר שסמכו ידן על היכללותו של פרק זה במופע של להקה צבאית, ויש שתוהים על כך. וזה ממשיך וממשיך, ואומר, עם כל הרצונות שבעולם וכל המחשבות, יש בכמיהת השלום הזאת גם מקום של אוטופיה וחלום רחוק. מי כתב את זה ועל מה? על מה ברור, נכון? נכון, אבל מי כתב? הזכרנו אותו קודם, לא משנה הסדר. אלתרמן. אלתרמן יושב וכותב טור נחרץ. זה לא בדיוק טור, האמת זה מאמר. והוא גם אומר, אהבה חשובה יותר מן המלחמה או מן הניצחונות, אבל תתעורר. לא. הוא לא בעד השיר בסופו של דבר, ומי שהכי התנגד לשיר הזה זה גנדי, נכון, אלוף פיקוד מרכז אז, שאת באי הפיקוד מקבלים טבעי, 2 גורי אריות, חיים, באמת, לא מפוחלצים, באמת, גורי אריות בכניסה לפיקוד מרכז. אז לא הביאו אותם עם רחפנים. קורה לכולנו, כן. והשיר הזה כמובן נאסר להשמעה בגלל התבוסתנות שבו. אבל כל הדברים האלה הולכים, כן, ושוכחים אותם, מכיוון שרגע אחרי שיצחק רבין נרצח, איתן הבר מוציא מהכיס שלו את השיר שרבין שר, ורואים את השיר הזה עם כתמי דם. ואני חושב שאין דבר יותר טוטלי מלראות את שיר לשלום עם כתמי דם של ראש הממשלה. סליחה שהורדתי את הדגלים לחצי התורן, אבל זו המציאות שהייתה אז. איפה שנשפך הדם, שם יצמחו הפרחים. ואנחנו ממש לקראת קצה הערב. מה באמת? אם הגענו לשיר הזה, אין לנו כבר לאן להמשיך. אנחנו נצא להפסקה, ואז נעשה תיקון חצות. טוב. האמת היא שגם אני לא. יאללה, מי נשאר? על מה? רבותיי, אני בחיים לא שרתי את השיר הזה, שתהיו מעודכנים שאתם רואים פה רגע מאוד מאוד היסטורי. אז אני רוצה, רגע, אני רוצה קודם להגיד תודות. בסדר? רגע. אבל לפני כן, אפרופו שלום, אפרופו שלום, נון בית שלום, יש שיר ששלומי שבת שר, שנקרא תנו לגדול בשקט, כתב אותו רוטבליט האחד והיחיד, ואני אקריא כמה שורות. עד מתי... במקור, לא? מה? זה לא גידיגוב במקור? לא, זה תנו לגדול, זה אפונה וגזר, זה אחר. גדלו אפונה והגזר לתפארת. טוב, עד מתי הרוח תסיע עננים ודאגות, ומתי ישוב להפציע סתם יום תענוגות, יום בלי עצב, יום בלי פחד, כל הארץ מתייפחת, כמו ילדה קטנה זועקת, תנו לחיות בשקט. היא זועקת, אהבוני, מלחמה אל תלמדוני, את אהבתכם הראוני, תנו לגדול בשקט. אז אני רוצה להגיד תודות גדולות, קודם כל ליענקל'ה רוטבליט, לחברי היקר, המשורר רוני סומק, לאלמה זוהר, האחת והיחידה, לזיו מורן. מהמם.
לעמותת ספקטרום, לניצה ועמית, אין שחקני נשמה כאלה, לצוות של נוקטורנו, לאיתמר שעל הסאונד, ירון שעל המחשב, ואתם ואתן הכי חברה טובה שיש. לעמית. ותודה. לעמית המאמן, אמרתי, שביחד עמית פינטזנו את הדבר הזה, וניצה. ממש. ואנחנו נתראה בערב הבא שלנו. רגע, ותודה לכרמית על כרמית, העריכה, הנחיה, דיבורים. זה התחקיר הכי רציני, הכי אתם לא יודעים מה רציני. היא, אתם לא מבינים לאיזה עומקים היא נכנסה, זה אין לתאר את זה. מרתון, מרתון. זה התדלתה מסמכים משפחתיים שאף אחד לא הכיר. אנחנו נתראה במחווה לתרצה האתר, כן היו הדברים מעולם, יהיו איתנו יעל לוי, רוני ולמשרד סומק. התרבות. תודה רבה למשרד התרבות, בטח, תודה. מול השמש לעלות, לבוקר להביא, הזעקה שבתפילות אותנו לא תחזיר. מי אשר קבע נרו ובעפר נטמע, בחימר לא יאירו, לא יחזירו לך. איש אותנו לא ישיב, מבור תחתית אפל, כאן לא יועילו לו שמחת הניצחון ולא שירי הלל. לכן רק שירו שיר לשלום, אל תלחשו תפילה, מוטב תשירו שיר לשלום בצעקה גדולה. מול השמש לחדור עד לפרחים, אל תביטו לאחור, הניחו להולכים. שאו עיניים בתקווה, לא דרך כוונות, שירו שיר לאהבה ולא למלחמות. אל תגידו יום יבוא, הביאו את היום, כי לא חלום הוא, וכל הכיכרות הריעו רק שלום. לכן רק שירו שיר לשלום, אל תלחשו תפילה, מוטב תשירו שיר לשלום בצעקה גדולה. תודה רבה. יש תודה אנשים רבה. שאפשר להשיב אותם מבור תחתית אפל, אנחנו זוכרים אותם היום. אז שנדע תודה. ימים טובים ושהמילה חירות תקבל משמעות אמיתית ונראה את החטופים שלנו בבתים. שתהיה בריאות שלמה לפצועים ולחיילים שלנו. פסח הוא תחילת שנה, אז שתהיה שנה טובה בהרבה. אמן. תודה.